אבל חשובה. משה רבינו לא מדבר אל הסלע, אלא מכה עליו. הקדוש ברוך הוא מקפיד עליו, למה? פשט, לא, אני לא שואל פה משהו קשה, פשט. שהוא רצה שידבר ועיקר. למה? מה מפריע לך? מה רש"י אומר? מבחינת עם ישראל. עם ישראל. הם רואים שכאילו לכאורה הוא מקל ב... הוא מקל בציווי של הקדוש ברוך הוא. הם לא ידעו מה אמר הקדוש ברוך הוא. הם לא ידעו מה אמר הקדוש ברוך הוא. הלכה לקדש את השם יותר ממה... איך לקדש את השם? לדיבור, זה יותר... לא, לא, יש משהו שרש"י אומר. רש"י אומר את זה לא במקום כאן, הוא אומר את זה במקום אחר, אבל רש"י אומר שהיה קידוש השם, אילו היה מדבר. משום שאז היו אומרים אבן, אבן, היא דוממת, היא לא מצוות, היא שומעת דיבור של הקדוש ברוך הוא, אז בן אדם על אחת כמה וכמה. אוקיי, ומשה רבנו לא הבין את זה? משה רבנו הוא, איך אומרים, אין תלמיד חכם יותר ממשה רבנו. אבל הוא יודע, זה אבא. קל וחומרים וכל הדברים. על פי פשט הרב. הם צריכים לשמוע את דברים. שמעת מה שאמרת? הוא יודע שהם עם קשה עורף. כן, הוא מבסוט, אומרים, שלמה הוא חוקה להם שם השם של... שימונה, איך יודעים שמשה רבנו היה הונגרי? המורים. חמור. איך יודעים שהוא... איך יודעים שמשה רבינו היה הונגרי? הוא אמר, שימונה המורים. לא, אבל הרב, על פי פשט, כאילו, הוא ידע שזה לא האבן, הוא ידע. אמרו לו, אנחנו רוצים את האבן הזאת. למה? כי אנחנו יודעים שאתה היית רואה צאן, ואתה יודע, זה, לא, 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 אנחנו רוצים נס, אתה לא תביא לנו מתחת לאדמה. זה מדרש, מה שאתה אומר. זה מדרש. בפשט משה רבינו למה לא שמע לקדוש ברוך הוא, זה מה שאמר דוד. אז למה לא תדבר? למה לא תעשה שיהיה להם קידוש השם? דוד, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא רצה קל וחומר כזה? המשה, עבד נאמן, שיודע בכל ביתי נאמן הוא, שיודע דעת עליון וכל אלה, מה קרה לך פתאום? אתה קל וחומר של אלוקים, אתה לא מבין? מה קרה? לכאורה, אז זה ההסבר, ראיתי מי שמפרש כך. משה רבינו אמר, זה לא יעזור להם, זה לא יעזור. החבר'ה האלה רוצים להתווכח, רוצים לריב, תרדנים וסרבנים ושוטים וכל המילים הטובות. אז מה זה יעזור שאני אגיד ככה, ככה, ככה? זה לא שווה. הם יעשו קל וחומר מאבן? לא יעזור. אבן תזרוק להם בראש אם לא יעשו קל וחומר. לא יעזור שום דבר. נו, והפירוש הזה מובן, משה רבינו, ענב מכל האדם אשר על פני האדמה, הולך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. זה מתאים למשה רבינו לחשוב שעם ישראל אין להם סיכוי, האבן יותר טובה מהם, לא יעזור להם שום דבר. עזור, מה יעזור שאני אדבר קל וחומר? לא יעזור פה. העדיף שלא יהיה קל וחומר. אפשר להגיד למשה רבינו דבר כזה. אז אני אספר לכם משהו. סיפר לי חבר, בחור ישיבה ליטאי, אני לא אגיד איזה ישיבה, הוא סיפר לי איזה ישיבה שלו, שהיה קבוצה של בחורים בישיבה שנמאס להם מהאוכל במטבח, ולכן הם החליטו שהם עושים הפגנה. אבל הם ידעו לעשות הפגנה שלא יודעים מי זה שמחמם את כולם. הם חיממו את קבוצה והפגינו ויצאו נגד ההנהלה וככה וככה וככה, אבל מחפשים כאילו מי זה המציס, לא מבינים מי זה המציס, לא עולים מי זה המציס. אז שניצלים, מה זה? אחד השניצלים, תלמידי ישיבה. בקיצור, אז הלכו לראש ישיבה, הנהלת הישיבה, ואמרו לה, מה עושים? אז הוא אמר להם, תפתחו את המחשבים של הישיבה, תסתכלו מי אלה התלמידים שההורים שלהם לא משלמים. הם אלה שמארגנים את ההפגנה. אז עשו, בדקו, חקרו, זה? התברר שהוא קלה בול פגיעה 100%. לא פחות ולא יותר. אז אמרו לו, לא ידענו שיש לך רוח הקודש, זה עניינים.
אומר להם, לא, זה לא רוח הקודש, זה השכל פשוט. מה השכל הפשוט? מה, תשמעו, אדם, אדם שיש לו, אדם שרוצה להימלט מהכרת הטוב, העצה הכי טובה, זה באמצעות כפיות טובה. הם מחזיקים אותם פה בחינם, קשה להם עם ההכרת הטוב הזאת, העצה הכי טובה להימלט מהכרת הטוב, זה כפיות טובה. וזה ככה, תדעו שזה ככה. זה ככה, בן אדם שהוא כפוי טובה, זה בגלל שעשו לו איזשהו דבר טוב, הוא מנסה לברוח מזה. לכן החינוך הכי חשוב שמחנכים ילדים, הכרת הטוב, מגיל קטן. הכי חשוב הכרת הטוב, תהיה בן אדם. אדם שאין לו הכרת הטוב, זה לא בן אדם, בכלל. בדרגות הכי נמוכות שיכולות להיות. הכרת הטוב זה א' ב'. עם ישראל קיבלו קריאת ים סוף, יציאה ממצרים, מן במדבר, מה שאתה לא רוצה. עכשיו הם צועקים כמו זה, איפה וזה, וכולנו מתים פה וזה. אתה יכול לחשוב שמדובר באנשים שכבר שבעה ימים לא שותים מים. צועקים, מתלהמים, איפה, אז למה, וקטרים. הם היו באיזושהי תנועה. הם היו בתנועה של הכרת הטוב או הפך הכרת הטוב. תנועה של הפך הכרת הטוב. הכרת הטוב כתוב בחסידות, זה הניתוק מהשורש האלוקי. מהשורש של המקור שלי, מי שעשה לי טוב, אני מתנתק. עכשיו, מה הבעיה בזה? הבעיה היא, זה שמשה רבינו הוא לא נפרד, כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה שבני ישראל חטאו בעגל, מה הוא אומר לו? לך רד. מה אומר רש"י? רד מגדולתך. משה רבינו זה ישראל, וישראל זה משה רבינו. אז כשהם יורדים, גם הוא יורד. וכשהם עולים, גם הוא עולה. אני זוכר שהיינו שהייתי בישיבה, אז המשפיע, תמיד היה אומר, המשפיע במורוסטן, המלך צביב, תמיד היה מספר את הסיפור הזה, שהוא שמע מזיק נחסידים, שבלובביץ' היה בחור אחד, שקראו אותו שמאי. הוא היה כזה צדיק נסתר כזה, שלא, אפילו המשפיע גרוינום לא ירד על סוף דעתו, לא הבין את המהות הפנימית שלו. וזה בא לידי ביטוי בזה שהוא יצא פעם, היו כל יחידות שנמצאים אצל הרבה, היו מספרים למשפיע, המשפיע היה עוזר לך להוריד את היחידות למעשה בפועל. מה היה השאלה שלו ביחידות? הוא אמר לרבה הרשב שהוא פשוט לא מצליח להירדם בלילה אם הוא לא קרא קריאת שמע עם כל ההלכי תערוך, כל יום. אז הרבה הרשב אמר לו ש... חוץ משבתות וימים טובים, תגיד תהלכי תערוך כל לילה. של יום כיפור. של יום כיפור. אז הוא בא למשפיע הגרוינום וסיפר לו שזה הרבי הרשב אמר לו ביחידות. אז אני זוכר איך המשפיע שלנו סיפר. אמר לו המשפיע, עוד אדם יחידוס עוד צודיר, כן שייכוס ניתין גנצן. היחידות הזאת אין לה שייכות אליך בכלל, בכלל. כאילו, הרב דיבר למישהו אחר, הוא לא דיבר אליך, זה לא לרמה שלך בכלל. אתה לא יכול לשאול בלי שאתה אומר את ההלכי תערוך, זה לא אתה בכלל, מי? זה שטויות, תספר את הסיפורים האלה למישהו אחר. אבל זה, לאורך כל הדרך, תמיד היו לו יחידיות כאלה מאוד גבוהות. זה הרב הרשע פעם היה מספר לו כל מיני דברים על עצמו לפעמים, היה כזה ביהודי שמו היה שמאי. אז שם איזה פעם אחת התוועד, הוא תמיד היה שותק. פעם אחת הוא התוועד ושותה הרבה לחיים, ואז הוא התחיל לבכות, והוא אמר שהרבה זה הגזע, והחסידים זה הענפים, זה העלים. אם החסידים גוררים את עצמם לכל מיני מקומות לא טובים, הם מושכים אחריהם את הגזע. לך רד, גישיכי תמך. משה רבינו הוא כל כך דבוק עם עם ישראל, שהוא דבוק עמהם בעלייה שלהם, הוא דבוק עמהם בירידה שלהם. דבוק, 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 בצורה מוחלטת. וכיוון שכך, אצל משה רבינו אין דבר כזה שהעם ישראל יהיה במצב של, כמו שאומרים, ניתוק, כפיות טובה, ואצלו לא יהיה בחינה בדקות של ניתוק. במה יתבטא אצלו הניתוק? שהוא לא ראה על עם ישראל שהם יכולים
כן ללמוד מהקל וחומר. הוא ראה אותם כמו שאומרים, כאלה טיפוסים, כפויי טובה, אין מה לעשות, אין להם תקנה. זה התנועה הזו. משה רבינו קיבל בגלל הנחיתות של עם ישראל באותו זמן. הם התנתקו, הם גרמו גם כן להם איזשהו, לא, לעצמו איזשהו ניתוק. החטא העגל, חטא על הסלע האח, על החטא של משה רבינו, מי מריבה, מלמד אותנו כלל כל כך חשוב בחיים היומיומיים, הכרת הטוב. הכרת הטוב צריכה להיות אצלנו א' ב' על כל צעד ושעל. מה זה הכרת הטוב? כל פעם אתה, מישהו אמר לי פעם, הכל דפוק לי בחיים, הכל לא הולך לי. אז יש את ההצעה הפשוטה הזאת, אמרתי לו, תיקח, בוא ניקח דף ועט, כל דבר טוב שיש לך, תרשום, תרשום, תרשום. התברר לו שבחודש יש לו איזה 50-60 דברים טובים משמעותיים שהקדוש ברוך הוא עושה איתו, ולא קבועים, משהו יוצא מן הכלל. אמרתי לו, עכשיו כל פעם שאתה מתפלל 18, תפתח את הסידור, ולפני שאתה אומר מודים אנחנו לך, תעבור ככה בעיניים על כל הרשימה של היומן שלך. הכרת הטוב פשוטה. את הטוב אנחנו שוכחים מהר, את הרע לא. וזה המסר של איך אומרים, של העל הסלע האח הזה. הכל התחיל בחוסר הכרת הטוב. וזה אנחנו צריכים להבריח מאיתנו, לסלק מאיתנו בצורה הכי הכי ברורה. אני רוצה לעבור לנקודה נוספת בפרשה. לא יכול להיות ביום שלישי שעון שבת. זה לא יכול להיות. לא, לא יכול להיות. זה פעל אצלו ניתוק. הכרת הטוב זה בחינה מסוימת של ניתוק. אתה מתנתק מזה שעשה לך את הטוב. ואצל משה רבנו היה ניתוק בינו ובין עם ישראל, היה ניתוק מסוים. שהוא לא ראה את המהות האמיתית הגדולה, הגבוהה שלהם. לא, זה כל העניין שאמרתי, שמשה רבינו מחובר עם עם ישראל. כן. אולי לחץ על כפתור טיימר במזגן, יש לו טיימר בהשאלה. תן לו את ה... מה קרה לזה? תן לדודי את ה... אני רוצה עוד נקודה. בהתחלת הפרשה כתוב שהציווי של פרה אדומה, ושם הוא נתתם אותה אל אלעזר הכהן, דווקא אלעזר. אז רש"י אומר, מה זה אלעזר? מי זה אלעזר? סגן, מצוותה בסגן. סגן של מי? סגן של הכהן הגדול. הסגן של הכהן הגדול דווקא הוא זה שצריך לעשות את הפרה אדומה. חשבתם פעם למה? למה דווקא סגן? מה אתם יודעים? בכלל כל הדבר הזה שפרה אדומה זה מוזר. כל הדבר הזה מוזר. טוב, הפרה היא מוזרה, זה כן. אבל למה סגן ולא כהן גדול? זה מספיק חשוב, אבל עדיין לא מספיק חשוב שכהן גדול זה שמץ של תומת דבר. אתם אומרים בכיוון? רגע, אולי בגלל שמישהו מושך את המשיח, הכהן הגדול. צריך להיות תמיד ערני ומוכן. אולי שגם בו הכהן התורה בכלל מושך. אני אגיד לכם משהו שהפליא אותי. הצמח צדק באור התורה מסביר שזה החיסרון של הכהן הגדול.
החיסרון שלו, אומר הכהן הגדול עושה ייחודים, אבל הייחודים שלו מגיעים רק בעולם האצילות, והוא לא מצליח להוריד את הייחודים שלו לעולמות התחתונים. ואילו הסגן יש לו עוצמה שהוא יכול להוריד את הדברים עד למטה-מטה, כך הוא כותב. זאת אומרת, כאילו הוא מדבר על איזושהי בחינה מסוימת שיש באלעזר, בסגן, הוא אומר, הנה, אתן לך דוגמה, אלעזר זה שתי סוגים של עזר. יש עזר של תורה ומצוות, ויש עזר באמצעות זה שיש מישהו שנגדך, בגלל שהוא נגדך, הוא מוציא ממך את הכוחות הנעלמים שיש בך. אז הוא אומר שהסגן זה בחינה כזאת שמוציאה ממך את הכוחות הנעלמים שישנם בך באמצעות ההתנגדות, הטומאה. אז זה היה כשראיתי את הביאור הזה של הרב צמח צדק, נזכרתי ש... כאילו זה נמוך מדי בשביל הכהן הגדול, אבל הרב פרקש מספר שבשנת הלמדים הוא ככה התקרב לחב"ד, הגיע לישיבה בתורת אמת מדי פעם ככה ללמוד קצת חסידות, להתוועד עם הבחורים. הוא נכנס לאולם, הוא פגש איזה ידיד ואומר לו, איפה היית? הוא אומר, הייתי אצל הרבי. הוא אומר, תספר משהו. הוא אומר, שמע, אתה לא יודע מה שהיה לי. היה לי משהו שאני מאוד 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 מאוד, אומרים, התביישתי לספר לרבי את הדבר הזה. התביישתי. והחלטתי בליבי שאני לא מסוגל לכתוב את זה בפתק כשאני נכנס ליחידות, מגיש לרבי את הפתק. אני לא מסוגל. אז מה? אם הקדוש ברוך הוא ייתן לי כוח להגיד את זה בפה, אז סימן שאני צריך להגיד את זה. ואם לא, אז לא צריך. ככה הוא החליט. סיים את היחידות, הרבי ענה לו על כל השאלות הכתובות, והוא מרגיש שיש לו כוח להגיד את זה, כמה שלא היה לו נעים, הוא שפך לרבי את הדברים שהוא מאוד מאוד לא היה לו נעים מהם, דברים שקשורים עם חטאים גדולים, וזה לא היה לו נעים, אמר לרבי. ואז הרבי אמר לו שילמד בעל פה. זו התשובה שהרבה פעמים חוזרת, גם באגרות קודש, הרבה פעמים. ילמד בעל פה פרק מם א', בהתחלה, בעד המילים והנה השם ניצב עליו. ואז הרבי אמר ככה, און ונר ותקומן סודיר, מתי שהיצר הרע יבוא אליך, אז תגיד לו, והנה השם ניצוב אולו, והרבי התחיל להגביה את הקול שלו ויותר ויותר ויותר, ומלואי כל אורץ כבר, ותן תלוי פנפונדיר, והוא יברח ממך. הרבי צעק את זה כל כך חזק, הוא אומר שכל האנשים בחוץ נבלו כשהם שמעו את המשפט הזה, את העניין הזה. אז ככה זה, עמד לי הסיפור הזה בראש, אמרתי לעצמי, הנה לך דוגמה של סגן. רבי, זה לא רק שהוא צדיק, הוא לא שייך בכלל, לא שייך בכלל לשום כלום. לכל המושג הזה של חטא הוא לא שייך. הוא יורד, כמו שאומרים, לראש של הבן אדם, ויורד לתוך היצר הרע שלו. נותן לו נוסחה. כן, ועוד עם צעקה ככה, אנחנו אומרים שהוא ירגיש איך שצריך להגיד את זה ליצר הרע. זה. הלכתי פעם ברחוב, בעיר מסוימת, וראיתי חבר'ה יושבים על הברזלים. אני קצת פרימיטיבי, אז אני לא... כאילו, הם היו עם מכנסיים כאלה, שאחר כך למדתי שקוראים לזה ג'ינס, וג'ינסים קרועים כאלה, משופשפים וקרועים. והאמת, ראיתי את זה כבר קודם, וחשבתי, לא, אני חשבתי שנקרא להם, והם לא זה, אבל ראיתי איזה אחד, חברמן, שניגש לבחורים האלה, והרגשתי שהוא רוצה להתחיל איתם, כאילו, איזה עניין אותי, מה הוא הולך להגיד להם? אז עמדתי מהצד, אוזניים לכותל, הקשבתי לסוף. חבדניק? אני לא חושב שהוא יהיה חבדניק. לא זוכר, לא חושב שהיה חבני, כי לא הכרתי אותו ולא אותם. בקיצור, הוא היה גם כן, אתה יודע, הוא היה כזה משוחרר. לא.
הם לא היו דתיים, לא יודע, הם לא נראים דתיים. בקיצור, הוא הגש אליהם, אומר להם, תגידו, למה אתם הולכים עם המכנסיים האלה? הוא בדיוק מה שהפריע לי בראש, הוא שואל אותם, למה אתם הולכים עם המכנסיים האלה? אז הם אומרים לו, אה לא, אז הוא שאל אותם, למה? בגלל שאין לכם כסף לקנות מכנסיים שלמות. אבל איך אומרים, הם ראו שהוא לא כזה תמים, אז הם התחילו לצחוק, הם לא ענו לו בכלל. אז הוא אמר להם, אני יודע, זה בגלל שזה המודה, שזה וזה, הוא ידע להגיד כל מיני מילים שאני לא יודע. והוא אמר, אמרו לו כן. אז הוא אמר להם, אתם יודעים למה הבן אדם הזה המציא את המודה הזאת? אז אמרו לו, מאיפה אני יודע? אבל אני אסביר לכם. בגמרא כתוב שרבי יוחנן אמר שהיה קורא לבגדים שלו מכבדותא, שהבגדים שלו הם מכבדים אותו. ויש אמרת העולם כי הבגד יעשה את האדם. הבגד מכבד אותך. אבל תדעו לכם, שכשבן אדם לובש בגד מכובד, הוא לא יכול לעשות דברים מזולזלים, הוא לא יכול להתנהג בהפקרות. הבגד שומר עליו. הוא לא דיבר בסגנון של חסידות, הבגד זה מקיף, וזה מסמא את עיני החיצוני. הוא לא אמר את הסגנון הזה. כן, הוא לא יודע אם הוא הבין דברים כאלה. הוא דיבר בשפה שלהם. הוא דיבר בשפה שלהם. הוא אומר להם, אתם יודעים למה הבן אדם הזה המציא את הבגד המשופשף והבלוי והקרוע? כי הוא רוצה שאתם תרגישו הפקרות, שמה שבא לכם אתם יכולים לעשות בלי שיהיה לכם שום דבר שחוסם לכם את הזה. אני התפלאתי, הם הקשיבו הקשבה מלאה. ובסוף, אמרו לה, אתה בטוח? הם התחילו להתדיין ביניהם, היו איזה שבע בחורים. התחילו להתדיין, אתה בטוח? אנחנו חשבנו שזה מסמל את ההוא ואת ההוא ואת... אבל ניכרים דברי אמת. זה היה בארץ? כן, בטח בארץ. לא, עכשיו כשאתה ב... לא, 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 פה בארץ, בעיר פה, בחברה שלנו. ואז אני חושב שחמישה מתוכם אמרו, אם ככה, זה מה שהוא רוצה. אנחנו רוצים להיות אנשים מכובדים, וזה וזה וזה. אנחנו נחליף את המכנסיים האלה. חמישה. לא יודע אם עמדו בזה, לא מכיר אותם, לא יודע. אבל אני ראיתי בזה המחשה למה שאנחנו מדברים, מצוותה בסגן. הסגן מוכן להתלכלך, זה לא התלכלכות, אבל מסוגל לרדת לראש של האנשים שיושבים על הברזלים ולנסות לדבר בשפה שלהם, זה סגן, זה סמל של אחד שיורד. מי שיורד, מעלה. אם אתה כזה גבוה, שאתה לא מסוגל לדבר בשפה, לנסות להבין מה חשב אותו בן אדם שהמציא את המכנסיים האלה וזה, אז אין לך סיכוי, אתה לא יכול. זה משהו גם שייך לזה, או שזה משהו יכול פשוט להבין את זה? אני חושב שיש אנשים שמסוגלים להבין את זה. אני חושב. הוא שייך להבין את זה. בעצם זה שהוא מבין את זה, הוא קצת שייך לזה. כן, בלי שתהיה שייך לזה, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא עובד. גם הרבה מאוד מהחבר'ה שלובשים את זה, זה חבר'ה בשכבה סוציו-אקונומית גבוהה, חבר'ה שלובים את הספר, יש להם את היכולת המנטלית לאבד את הנתונים. אני באמת התפלאתי שהם, אני אומר לך, שני שליש החבר'ה קיבלו את מה שהוא אומר. מה המסר שלי? מסר פשוט. תהיו סגנים. אל תהיו ראשי ממשלות, תהיו סגן ראש ממשלה. אז זה המסר של פרשת השבוע, לפי עצמך צדק. אם אתה רוצה לעזור לברר בן אדם, אל תהיה האדם הכי גבוה. תהיה בן אדם שמסוגל לרדת. מסוגל לרדת, אתה בן אדם שיודע לתקן בני אדם. אתה לא מסוגל לרדת, אתה לא מתוקן. לא מדבר לרדת במובן של עבירות. אבל להבין, להבין את הראש הזה בכלל. כשאני שומע בן אדם שאומר, אני שומע מנהל מוסד שאומר, אני לא מבין את הנוער היום, לא מבין. אני אומר בלב שלי, זה שיתפטר הבן אדם. אנחנו צריכים את הסגן מנהל. המנהל הזה הוא לא לעניין. הוא לא, לא... עוד נקודה. בכלל יש את הסיפורים האלה של המורה המצעיר, זוכר? שהיה חסיד מגיע והם בוכים כזה, הם מחפשים את זה בדקות אצלהם. אחרת הם ממש בוכים מזה. זה העניין הזה, לא? אתה יודע מה היה הרבי האמצעי? בן אדם, פעם הרבי הרש"ב,
סיפר לחסיד שהרבי הצמח צדק, כל פעם שהיה מקבל כסף, הוא היה מחלק את הכסף, כאילו. מי שנתן לשם שמיים, מי שלא נתן לשם שמיים, הוא לא השתמש בכל הכסף. מי שנתן לו כסף למעמד, הוא חילק לפי דרגות של... אז החסיד אמר, החסיד התפלא עד כדי כך. הוא אומר, מה אתה מתפלא? הרי באמצעי בכלל לא ידע איך מטבעות נראות בכלל. אז שמע את זה, אני חושב, לא ידע בכלל איך צורת מטבע נראית, זה הרי באמצעי, בכלל. כי היה צריך לגוע במטבע, הוא היה נוגע עם בד, בהפסק של בד. לגמרי, מופשט לגמרי. הסיפור הזה שאתה מספר, שבא אחד לרי באמצעי, והוא צריך למצוא את זה בעצמו, סיפור מוזר, אתה יכול להבין עד כמה בן אדם, עד כמה הרי באמצעי היה צריך להוריד את עצמו, עד כמה. נכנס לרי באמצעי אדם שהיה שומר בית הקברות. שומר בית הקברות, אומר לרי באמצעי שפעם אחת הביאו נפטרת. נפטרת, הוא צריך לשמור. לשמור מאחברים, אני לא יודע ממה לשמור. כבוד למד, להגיד תהילים בחוץ. ותקף עליו יצרו, והוא חטא איתה עם הנפטרת. בא על המת. הרי באמצעי שמע את זה, הוא לא ידע איפה להתחיל, כמו שאומרים. כאילו, מה, כל דבר הוא צריך למצוא בעצמו. אז הרבי הסביר פעם מה הוא מצא בדקות. לפעמים אתה מדבר עם אנשים, אתה מנסה להשפיע עליהם, והדיבורים שאתה משפיע עליהם לא נוגעים ולא פוגעים בהם. הם נשארים מתים, מוכנית. זה נקרא בעל המת. אז הוא תיקן בעצמו את הבחינה הזאת שאני אדבר באופן של סגן שיורד, היה אדמו מקוסק, שהיה חסיד חב"ד שנסע פעם לקוסק, היה קצת קוצקר, אתם מכירים משפחת גלבשטיין? גם בכפר חב"ד יש גלבשטיין. הם כולם צאצאים, הם צאצאים של אחד צדיק. כן, אז האבא, זה משפחה שלמה, של מוישה משל גלבשטיין. שהוא היה תלמיד של הצמח צדק, והוא גם היה תלמיד של האדמו"ר מקוצק. כאילו, הוא נסע מפה לפה, מפה לפה, מפה לפה. פעם אחת הוא היה אצל הרבי הצמח צדק, יש אפילו ספר מאמרים של הצמח צדק שהוא כתב. אתה רואה את זה? המדף השני מלמעלה, השלישי מההתחלה, אתה רואה? זה הספר שהוא כתב, שהוא שמע מהצמח צדק. מה? שלישי מצד ימין. שלישי מצד ימין, המדף השני מלמעלה. לא, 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 במדף של יד ארון קודש. החום. כן, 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 ליד ארון קודש. שני מלמעלה. יעלה. שלוש מצד ימין. זה. אתה נוגע בו. לא, ימין, לא שמאל. זה. תפתח, תראה, שזה מוישה מאיר של גלבשטיין. הוא זה שכתב את הספר הזה. ספר המאמרים תפרש י' ד' תפרש ת' ו', נכון? כן. זה. לא כתוב את זה כמו. זה כתוב בהתחלה, זה כתוב. בהקדמה, בפתח דבר. זה שכב אצל הרבי בספרייה הרבה שנים, הדפיסו את זה לאחרונה. למה? כי הוא היה חסיד כזה שלא כל כך סמכו עליו, שהוא מסר את המילים של הצמח צדק כמו שצריך, אז הרבה שנים זה שכב עד שהדפיסו את זה, לא כל כך סמכו עליו. כי הוא הלך גם לקוץ, כדי החבדניקים הם מאוד גזעניים. אז אם מישהו הולך פה, הולך שם, אז הם לא סומכים עליו כל כך. קיצור, זה הספר. אז הוא הלך לאדמו"ר מקוץ, אדמו"ר מקוץ שואל אותו, תגיד, מה הצמח צדק אמר? אז הוא חזר לו איזה מיימר, ארוך. הקוץ היה כזה חריף. הוא אמר לצמח, אמר, תגיד, זוג דיין רבה.
תגיד לרבא שלך, זולר זוגן חסידס אין דה פופיק הרי, שיגיד חסידות שנכנסת בתוך הפופיק, מה הוא אומר כאלה דברים שם בעשר הספרטות? מה זה כל הדברים האלה? שייכנס בפנית! דורות, מקיפים, כן. קיצור, אז זה הסגן, הסגן, זה אחד שאומר דברים in the pupik זה התפקיד. באמת, שאתה רוצה לשכנע מישהו, אתה רוצה לפעול על מישהו, אתה צריך להתאים את הדברים שאתה אומר, לנסות, זה לא ילך אחרי זה. זה פרה אדומה. פרה אדומה, אתה יכול לתאר את המתים גם כן. ובלבד, אתה יודע להפשיל שרבולים, אתה לא מפחד מזפת שתדבק ליד שלך, ואתה הולך עד הסוף. אמת או לא? כתוב? כתוב ככה. הרב החסיד, מנחם מנדל, סליחה, מוישה משל, אני אמרתי, זה היה הבן שלו. הרב חצי של הדיל למשה משל וגיבשלום, זה השם שלו. אתה רואה, צדקתי. משכנות לאוויר יעקב, היה מחסידי קוץ, והיה מלובד, זה מאוד מרצה. מדגיש את זה. עכשיו אבי לא יניח את הספר הזה, שיגמור אותו. אני אהבתי, מכיוון דווקא, יש לפעמים בחסידות ביטויים שאתה לא מוצא בשום מקום, אלא רק פה. דווקא בגלל שהוא היה, כמו שאומרים... מסתרסומכים? מה אני אגיד לך? שזה סקווצ'י מעניינים, זה לפעמים נותן לך אור על כל מיני מאמרים אחרים, שהופך לך אור בגלל שהביטוי שם הוא שונה. בדרך כלל השמרנות החסידית הייתה מאוד מאוד חזקה, שתמיד הביטויים הם חוזרים על עצמם. כשאתה רואה את הביטוי בצורה קצת שונה, לפעמים אתה מתחיל להבין מה הם התכוונו. לפעמים. אתה מבין מה אני אומר? אתה רואה עוד סגנון. קיצור, נקודה נוספת. אתם יש לכם עדיין סבלנות לשמוע אותי? אני עכשיו אעצור. יש לי עוד הרבה פרשת שבוע, אבל אני אעצור. יש שאלות. אנחנו סיכמנו שבוע שעבר, שאם יש שאלות, אז אני שאלתי שתי שאלות.